ישתבח שמו לעד, זכינו. מה שאנחנו צריכים ללמוד היום מהמצב וללמוד מהחיים שלנו, שכמה שיותר אנחנו נהיה בענווה, כמה שיותר אנחנו נחשיב את השני, כמה שיותר אנחנו ניתן כבוד אחד לשני, הקדוש ברוך הוא יאהב אותנו וייתן לנו ויוסיף לנו. ההצלחה של הבן אדם בחיים מתחילה מזה שהוא יבין צריך להיות בענווה. אז מה אם אני כעסן? אז מה אם אני עצבני? איפה כתוב בתורה שעשו? איפה כתוב שאני צריך לכבד כל בן אדם? לכן דווקא מסכת אבות מתחילה במילים משה קיבל תורה מסיני מסרה ליהושע, יהושע לזקנים. לומר לך שמשה קיבל בסיני לא רק לשמור שבת להניח תפילין, אלא גם להיות בן אדם, לכבד את הזולת, להתחשב, להיות גיבור הכובש את יצרו, שבא לך לומר ואתה לא אומר, אתה שולט ביצרים, שולט בכעסים. זה חלק מהתורה. הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יהיה שלם, גם במצוות שבין אדם לחברו, גם במצוות שבין אדם למקום. אז יום צורה דוד אמר השם יום צורה, מה זה מזמור? יום צורה אז מזמור, מה אתה משוגע? צורה זה מזמור? צורה אז זה תסום. לא נשאיר. תסום. אז צריך מזמור נורמלי. אז דע לך ודע לך. אם תדע מה זה הניגון הפנימי, אין שום צורה בעולם. אלו שיושבים ולומדים תורה, תקשיבו טוב נשמות טהורות שלי. תלמידי חכמים שיושבים ולומדים תורה, הם מורידים מטל חיים לעולם. כשהקדוש ברוך הוא רואה עבירות, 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 הוא מתמלא בכעס, חס ושלום. השטן מקטרג, מה מרגיע אותו? מה מרגיע אותו, אחים יקרים שלי? אותם אברכים שמקבלים 2,000 שקל בחודש, עוני גמור, וכל היום יושבים ומוסרים נפש, אין להם תענוגות, אין להם כלום. תבואו לפה, אחים יקרים שלי, תראו מה הם עושים. נכון, יש להם מזגן, הם יושבים כל היום ולומדים תורה, ואומר הקדוש ברוך הוא, לא אני אומר את זה, לא אני אומר את זה, אילו לאלו שיושבים ולומדים תורה אין תרופה לעולם. למה מה? יש מפסיד מפרגון? רבי יצחק, אדם מכיר מישהו שפרגן למישהו והפסיד מזה? אני לא מכיר. עובד את כל מצוותיי ציצית גימטריה תרי"ג. כמו שרש"י אומר, קשרים, חוליות ויוצא תרי"ג. ציצית גימטריה קשרים, חוליות ויוצא תרי"ג. תרי"ג זה כל ישראל. לב טוב. ולב טוב זה התיקון המידות. איך אני הופך להיות בן אדם יותר טוב כלפי הסובבים אותי? המשפחה. רבי לוי יצחק ברדיצ'וב היה צדיק יסוד עולם. הוא היה סנגורם של ישראל. הוא כל הזמן כף זכות על עם ישראל. לא משנה מה הראת לו איזה בן אדם. הוא רואה בן אדם אוכל בכיפור. כיפור, אוכל בכיפור. אומר לו, וואי, מסכן, בטח אתה לא יודע שכיפור היום. ויהודי היה כופר. אומר לו, אני יודע כיפור, ואני יודע שצריך לצום. אומר לו, בטח אז אתה חולה, בטח אתה פטור מהצום. אני בריא כמו שור ואני אוכל בכיפור. עונה לו, מה אתה יכול להגיד לבן אדם כזה? מה אומר רבי לוי יצחק? בורא עולם, תראה מה זה עם ישראל. לא מוכנים לשקר, אומרים רק את האמת. אלו עמלי תורה, אלו כל העולם שחי וקיים בזכותם. אתה יודע מה זה בורא עולם? איזה שכינה שורה לבן אדם הזה? אתה יודע איזה שכינה שורה לרב, על היד של הרב שאתה מנשק לו את היד? אתה יודע לך מה אתה עושה למעלה? איזה פעולה אתה משפיע על עצמך שפע מלמעלה שאתה מנשק לרב את היד? שאתה מכבד תלמידי חכמים, שאתה אוהב תלמידי חכמים, מבזים אותם היום לצערי הרב בתקשורת, מבזים אותם. זה זכות, זה עטרת לראשי. אני רוצה שה8 מיליון שקל שאני שילמתי למדינת ישראל, הרבה יותר מ8 מיליון, אבל גם אם זה רק 8 מיליון, אני רוצה שהכסף הזה ילך להם, גם להם, גם מטוסים, גם אחרי כבישים, צריך, כן, מודה, אבל גם לתלמידי חכמים. רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, שווה ליהודי לאבד חצי עולם הבא בשביל לגרום ליהודי אחד נחת רוח, פחות הנחה של כאב. חצי עולם הבא, אמר להם, תן ליהודי אחר שהנחה אחת תהיה לו פחות, כאב פחות, לקחת ממנו כאב. אז אנחנו יהודים פשוטים, אנחנו לא מעבירים מצוות לאף אחד, אבל מה כן אנחנו יכולים לעשות?
צריך להכין עוגות גבינה לשבועות, צריך כל מיני מוקרמים ועניינים. אבל צריך גם את הפיצות, אבל גם צריך עוד משהו. לב טוב. תכניס לב טוב, אחי. מה זה אומר לב טוב? תאיר פנים לאשתך, אחי. אם צריך עזרה בבית, תהיה הראשונה לעזור לאמא. את הולכת להתארח אצל חמותך, תגידי למה היא צריכה עזרה. קלתך באה אלייך, אל תאירי הערות. את מארחת, תעשי את זה בשמחה. תהפכי את הלב שלך ללב טוב, לב רחום. היא הבת שלך, היא כמו הבת שלך. היא לא גנבה לך את הילד. אם תדעי להסתדר איתה, הילד שלך יהיה מלך. הבן אדם מתמיד בלימוד, ירא שמיים, אוהב תורה. צדיק האיש הזה, אני מתוק האיש הזה. בן אדם חוזר בתשובה, רוצה להחזיר בתשובה. הוא לא מושלם, אני לא מושלם, אף אחד לא מושלם. אבל משתדל, עושה למען. למה לא לפרגן? מראה אומרת שיש קונה עולמו בשעה אחת. יש רגע שאתה פתאום, אתה יודע מה? וישמע יתרו. כל אחד מאיתנו גם כזה. אתה שומע משהו. שומע משהו שאשתך העירה לך, שומע משהו שבעבודה. אתה שומע משהו. תעשה עם זה משהו. אל תיתן את זה לעבור. אל תדחה את זה למחר. אל תגיד, אתה יודע מה, אני אשתנה בלי נדר בעזרת השם. כן, חשבתי על זה כבר הרב, אבל אתה יודע. היום אם בקולו תשמעו. על ידי הענווה האדם יצא מפחד. למה? שיש אני, אז אין את הקדוש ברוך הוא. ושיש את הקדוש ברוך הוא, אז יש הכל. שיש אני יודע, אני אנווט, אני אסדר, אני אביא, אני אקח. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מסתדר בלעדיי? מסתדר. זהו. אנחנו צריכים ללמוד לקנות ענווה. ללמוד לקנות ענווה, זה קודם כל להמליך את השני. קודם כל, לא לבזות את השני. שאתה תדע שאתה צריך להתנהג עם כל אחד בדרך ארץ. לדבר לכל אחד בשפה יפה. לא להגיד את מה שאתה רוצה. לא להגיד את כל מה שעולה לנו בראש. וגם, כשאני חושב על זה עכשיו, הוא מעצבן אותי. אבל אם אני אגיד לו מה שאני חושב עליו, אני אפגע בו עוד יותר. אבל למעשה אני צריך להגיע למצב שהוא לא יעצבן אותי. שנמצא בנקודות טובות.